התפקיד של המדריכים במוזיאון? התפקיד של המדריכים הוא בעצם לתווך את המוזיאון למבקרים שלנו, ובעצם להוציא לפועל את כל מה שאנחנו במשרדים הוגים וחושבים עליהם, כדי שהקהל גם יוכל לחוות אותם בצורה שאנחנו דמיינו. המדריכים שלנו הם כולם סטודנטים למדעים, באיזשהו שלב של התואר, רובם ממש פה מעבר לכביש, בשיתוף פעולה עם האוניברסיטה. והתפקיד שלהם זה בעצם לנסות ולזהות את הצורך של המבקר כשהוא עומד מול המוצג, לראות עד כמה הוא מבין, עד כמה הוא צריך עזרה או בלתפעל את המוצג ברמה הכי פשוטה, עד כמה הוא צריך עזרה בלהבין מה בעצם קורה כאן ומה התופעה המדעית. ולפעמים יש קהל שהוא קצת יותר מעמיק ומגיע עם ידע קצת יותר נרחב, ואז זה המקום שבו המדריך גם יכול לתת את האקסטרה ידע שלו בתור סטודנט למדעים. זה תפקיד מאוד מסובך, כי אנשים מגיעים לכאן עם מגילאים שונים, עם רקע מאוד מאוד שונה. איך מזהים מה הבן אדם צריך? שוחחים עם המבקר, מנסים לראות קודם אם הוא הבין איך מפעילים את המוצג. ברגע שראינו אם הוא הצליח להפעיל, לא הצליח להפעיל, אנחנו מנסים גם להבין קצת מה הוא הבין ממה שהוא ראה. יש מבקרים שממש אומרים בצורה מאוד ברורה, בוא תסביר לי, והוא רוצה מאוד מאוד הסבר ללכת איתו יד ביד. יש מבקרים שבדיוק להפך ולא רוצים שהמדריך יתקרב אליהם ועסוקים בקשר שלהם עם הילד, שזה גם בסדר גמור. זה באמת תפקיד לא פשוט, זה מצריך הרבה הבנה ואינטואיציה של מה קורה ממול בעצם, ואנחנו מקווים שהמדריכים מצליחים לעשות את זה. הרבה פעמים המוצגים שלנו הם עם כתובית, אבל בסופו של דבר מה שאנחנו יכולים לכתוב בכתובית הוא מאוד מאוד מצומצם. אז המקום של המדריכים זה לפעמים לתת את האקסטרה שלא כתוב. גם אם זה איזושהי הפעלה נוספת שאפשר לעשות עם המוצג, משהו שאנחנו קוראים לו פעסם, שזה פעילות עזר סביב מוצג. הם יכולים לשלוף מהכיס בלון ולהראות איזשהו משהו אחר שאפשר לעשות עם המוצג. הם יכולים לתת דוגמה אחרת שלא כתובה. אז יש איזשהו אקסטרה שהמדריכים... אנשים קוראים את השלטים? יש ויש. כי את יכולה לראות כאלה שממש מסתדרים וקוראים ומבינים. יש כאלה שכתוב מאוד ברור מה צריך לעשות, הם עדיין ירצו שהמדריך ילך איתם ויסביר להם, כי הם מאוד חוששים. ההנגשה הראשונה שלנו היא בעצם בצוות המדריכים. זאת אומרת, הצוות שלנו לכשלעצמו הוא מאוד מאוד מגוון. יש לנו פה מדריכים ערבים ויהודים וחילונים ודתיים וחרדים ודוברי המון שפות, כדי גם שכשמגיע קהל הוא יוכל לראות שמדע לא משוייך רק לפלח אחד, וגם כדי שהוא יוכל לפגוש מישהו שאולי דומה לו ויוכל לדבר איתו בשפה שלו. אלעד, מה עושה מייקר ספייס כזה באמצע מוזיאון מדע? אז קודם כל ברוכה הבאה למייקר ספייס שלנו במוזיאון. יש לנו כאן ממש מעבדת ייצור עם המון יכולות, מלעבוד עם קרטון ודבק חם ועד אמצעי ייצור מאוד משוכללים כמו חותך ולייזר, מדפסות תלת מימד, מכונות תפירה ועוד. ואת החוויה הזאת של יצירה ושל עבודה עם הידיים אנחנו בעצם רוצים להנגיש למבקרים שלנו, שמי שמגיע למוזיאון יוכל לקבל איזושהי חוויה קצת יותר עמוקה של התנסות, של עבודה, של איזשהו חקר מוחשי עם הידיים כאן אצלנו במוזיאון המדע. אז בעצם אם פעם מוזיאון מדע היה מקום שעוברים בו ליד מוצגים ומסתכלים על מוצגים מאחורי זכוכית, ואחרי זה הפך למקום שבו מושכים בידיות, אז היום זה מקום שבו בונים בעצמנו? נכון, אנחנו כל הזמן חושבים איך אנחנו יכולים להגיע לחוויית ביקור יותר עמוקה. משפחה מגיעה לפה, התנסתה בכל המוצגים הנפלאים שיש לנו כאן, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים להעניק להם פה עוד איזשהו משהו קצת יותר עמוק, בעצם לצלול לתוך התנסות שהיא לא כל כך סגורה ובנויה מראש, זאת אומרת מתוסרטת, לוחצים על כפתור, מושכים בידית ומשהו קורה, אלא אנחנו המבקרים יכולים לבוא ולבחור את הדרך שלנו ואת האופן שבו אנחנו רוצים שהחוויה שלנו תתנהל. אז זה קצת יותר איטי, וזה מאוד מאוד תלוי במבקרים שלנו, כמה הם נשאבים לתוך החוויה הזאת. אז זה יכול להיות משהו שבעצם אנחנו ניתן להם איזושהי משימת אתגר. למשל, אנחנו ניתן לכם חומרים, אתם תבנו מכונה שמציירת.
אז את הדבר הזה בעצם אנחנו לא מראים להם, נותנים להם דף הוראות איך צריך לבנות את המכונה. אנחנו נותנים להם את המשימות, אני ניתן להם אולי דוגמאות שיהיו בחלל כדי שיהיה להם קצת להשראה, אבל את כל החלק של הבנייה בפועל ואת כל ההתנסות זה משהו שלהם. הם לוקחים את האתגר על עצמם, הם בונים לעצמם את הפתרון, ואני די בטוח שלא יצליח להם על ההתחלה והם ינסו שוב ושוב ושוב. ופה בעצם מתרחשת איזושהי חוויית למידה מאוד מאוד עמוקה ומאוד מאוד מעניינת שאותה היינו רוצים לתת למבקרים שלנו במוזיאון. בנים ובנות מגיבים דומה לפעילויות מהסוג הזה? אני שמח ששאלת, כי אנחנו הרבה פעמים נעשה חשיבה מקדימה איך אנחנו יכולים לבנות פעילות שתפנה באופן שווה לבנים ולבנות. אני אתן לך דוגמה. אחת הפעילות המוצלחות ביותר שהיו לנו הייתה על, קראנו לה אביזרים לבישים. בעצם אנחנו הבאנו כל מיני חומרים שאפשר ללבוש מלבד, סיכות ראש וכל מיני דברים כאלה בשביל שמבקרים ייצרו לעצמם משהו עם לדים מנצנצות או משהו שהוא קצת אלקטרוני ומגניב. והחשיבה שלנו כשבנינו את הפעילות הזאת הייתה איך אנחנו יכולים להתאים אותה כדי שהיא תהיה מושכת במידה שווה לבנים ולבנות, ובאמת אנחנו ראינו שבפעילויות שככה קיימנו את החשיבה הזאת מראש, ההיענות של הבנות הייתה הרבה יותר גבוהה, ומצד שני הבנים לא הרגישו שהם מחוץ, שזה לא שלהם. אז הרבה פעמים החשיבה שלנו על שוויון ועל מגדר ודברים כאלה תהיה בתכנון של הפעילות ובאופן שבו אנחנו מנסחים אותה לעצמנו ומציגים אותה לקהל. כשאתה מסתכל קדימה, איך מוזיאוני מדע יראו בעתיד, אתה חושב שזה מסוג הדברים שיקחו יותר ויותר מקום, או שהגעתם לאן שאתם צריכים להיות? אני חושב שזה שלב בכיוון הנכון. כשאנחנו מסתכלים על מוזיאוני מדע ואנחנו רואים שהמעבדה כמו שהיא נמצאת אצלנו זה לא ייחודי לנו, זה איזשהו משהו שהוא תנועה ממש עולמית בתוך מוזיאוני המדע, של מוזיאונים שמנסים להרחיב את חוויית הביקור ומנסים לצאת מחוויית המוצג ומחוויה המתוסרטת אל מקום שהוא יותר פתוח, שמעודד חקר ולמידה ברמה יותר מעניינת ופתוחה וחווייתית למבקרים, ואני חושב שאנחנו נראה יותר ויותר פעילויות מהכיוון הזה ואפילו מעבר למה שאנחנו יודעים היום להגיד. זאת אומרת, הדור הבא לדעתי כבר יהיה מוזיאונים שהם יותר slow, יותר איטיים, יותר עם העמקה כלפי חוויית ביקור שאנחנו מגיעים כמשפחה. אז זה יהיה מאוד מעניין, כדאי לבוא עוד 10 שנים ולראות מה היה. אלעד, אני לגמרי אחזור עוד 10 שנים. תודה רבה לך על הרעיון. תודה רבה.